שלום חבר הכנסת קלנר. שלום, שלום נווה. אתה יכול לומר לנו מה מטרות המבצע הזה? מצד אחד יש דיבורים מאוד גדולים על ניטרול ג'נין מטרור, מצד שני, לפי הדיווחים, הצבא וגם מערכת הדרג המדיני רוצה מבצע מאוד קצר. מדינת ישראל חייבת להשיב את ההרתעה שלה מול החבורה הרצחנית הזאת בג'נין, מול המרצחים האלה. אנחנו רואים שמה שקורה שם בתקופה האחרונה זה קיני טרור, טרור שהולך ומשתלט ומשם יוצאים פיגועים ואנרכיה מוחלטת, אין שם שלום שלטון מרכזי מינימלי. מדינת ישראל לא יכולה להשלים עם המציאות הזאת, ולכן הגיע הזמן להחזיר לג'נין, לדור הזה שגדל שם, שכבר לא זוכר את חומת מגן, לבוא ולחנך אותו גם כן, כדי שיזכור לעתיד מה כוחו של צה"ל ומה כוחה של מדינת ישראל. אתה בעצם אומר יש פה דור חדש של פלסטינים שעוד לא חווה על בשרו את כוחו של צה"ל, את ידה הארוכה של ישראל, ואולי עכשיו הוא ילמד את הלקח? כן, תראה, אנחנו מתמודדים מול אויב רצחני כבר 120 שנה פה במקרת הציונות, כן? זה דור אחרי דור, ומעבירים את המורשת הרצחנית הזאת של לרצוח אנשים, נשים וטף רק הם יהודים כאיזשהו אידיאל, כמשהו נעלה. מדי פעם צריך לתת להם את המכה החזקה ולהחזיר אותם למציאות שבה הם יבינו שאיתנו לא מתעסקים ולא משתלם להתעסק. אז ואני מקווה מאוד שהמבצע הזה ישיג את מטרותיו. כמובן, עם כולם, אני אתפלל לשלום של חיילי צה"ל שיחזירו בשלום. אני רוצה קצת לעבור איתך לפוליטיקה. אתה יכול להבין את ראש הממשלה שלא רצה לכנס את כל הקבינט בשביל לדון במבצע הזה ולבשר עליו? ראש הממשלה יש סמכות כזאת, הוא לא צריך לכנס קבינט לכל מבצע, יש מבצעים סודיים, יש מבצעים ברמות שונות, אז אלה החלטות שלו, אני לא נמצא במקום שלו, ואני גם לא חושב שאני במקום לבקר אותו לאור הניסיון הרב שלו ולאור היכולות שהוא הוכיח כבר בשמירה על ביטחונה של ישראל. הוא עושה את הדברים הנכונים לשמור על ביטחונה של ישראל, ואני בטוח שכך הוא עושה את הדברים הנכונים ויביא את התוצאות הטובות ביותר. כן, אתה יודע, יושב לידי הפנליסט אריאל בולשטיין, לשעבר יועץ לראש הממשלה, פרשן פוליטי, והוא שואל בצדק, איפה ההסברה? יש פה חמל של מחבלים בין בניינים של אונרה, בסמוך לאזרחים חפים מפשע, וההסברה שלכם לא עובדת. אני חושב שגם אם יש מה לתקן בתחום הזה, הרי שאין צודקת מהתגובה של מדינת ישראל לאור מקרי הרצח שחווינו לאחרונה. על זה אין ויכוח, על זה אין ויכוח, כולנו מסכימים. השאלה היא, יש שר חוץ, יש שרת הסברה, המבצע הזה כבר מתנהל מאתמול בלילה, לא היה נכון לשבת אתמול ולהכין חומרים להסברה איכותית ורצינית? אינני חבר ממשלה, אני לא יודע מה נעשה בכל תחום ובכל נושא ונושא, אבל אני בטוח שגם שר החוץ שעושה עבודה מצוינת בתחתית שלו, וגם שר ההסברה של יכולות, גם מכירים, עושים כל מה שהם יכולים, ואם יש דברים שצריך לתקן לכאן או לכאן, ברור שגם הם יכולים להיות מתוקנים, אבל אני חושב שכל מי שמביט במציאות מבין שאין צודקת מהתגובה של צה"ל, זה המעט, זה ממש, רואים פה את המידתיות, נקרא לזה ככה, עד כמה שאפשר, התגובה הזאת היא תגובה עוצמתית מצד אחד, התגובה ממוקדת מצד אחר, ואני חושב שאלה דברים חשובים מאוד, וכל מי ששוחר צדק מבין את הדברים האלה. אני רוצה לקרוא לך משהו מטעם מחאת המילואימניקים של אחים לנשק. אנו מחזקים את ידי חיילי צה"ל הפועלים כעת בג'נין. כל עוד שמחה רוטמן בוחר להמשיך את הדיונים בוועדת החוקה, אנחנו נאלצים להמשיך להפגין. קוראים לרוטמן לבטל את הדיונים היום בוועדת החוקה. מה דעתך?
דעתי שהאנשים האלה, לא ברור, האחים לנשק שלנו נמצאים כרגע בג'נין. האחים לנשק שלנו נמצאים כרגע נלחמים בטרור. אנחנו גם יודעים שיש היום מוטיבציה גדולה מאוד של ארגוני הטרור לבוא ולהגיב ולתקוף ולנסות להשיב ולבצע פיגועי טרור. בזמן הזה, לבוא ולייצר את מה שהם עושים, את אותה מחאה אנרכיסטית ועבריינית לעתים, זה דבר שהוא חמור ביותר. באמת אין תחתית לחבית, אבל כל פעם הם צריכים לשבור עוד שפל ולשבור עוד סי ברמה, בחוסר הסולידריות הלאומית של החבורה הזאת. אתה ציפית שהם יבטלו את המחאה שלהם היום? אני אומר, כן, קודם כל אני ציפיתי שכן, יפרות ישבו את המחאה, אבל את יודעת מה, לא רק זה, הרי הם מתחילים גם הפרות סדר, הם מתחילים גם לעבור על החוק, הרי זה לא רק למחאה, הם מדובר פה על הפרות סדר, ואנשים שבאמת מתנהגים בצורה עבריינית אלימה, ודברים האלה חמורים ביותר, ואני חושב שהציבור רואה ושופט מהאנשים האלה, שהם באמת נטולי כל סולידריות לאומית, כל פעם מחדש זה מתגלה, פעם זה בפגיעה בקשירות המבצעית של היחידות, כשהם לא רוצים לבוא לשרת, כשזה לא מתאים להם, ופעם זה בנושאים של מרי, ופעם רצים ומנסים ומסבירים לנו ומסבירים לעולם שצריך להפסיק להשקיע בישראל. כל פעם מחדש אנחנו לומדים על חוסר הסולידריות הלאומית המינימלית של אותה חבורה באמת מופקרת. כן, חבר הכנסת קלנר, שאלה לסיום דווקא מעוזי דיין, אחד מהפנליסטים. כן, עוזי, מה רצית לשאול? היי אריאל, מה שלומך? כן, שלום עוזי. שלום. איך אתה מרגיש היום שדווקא בחיפה על הבוקר, כשהם באים לג'נין, משתוללים בנמל? זה שוב, הכל מאותו דבר. אני אומר לך, עוזי, אני חושב שזה פשוט הפקרות שאין כדוגמתה. אנשים, אנחנו נמצאים תחת, בעיצומו של מבצע, בעיצומה של מלחמה בטרור, ובאה חבורה שבאמת החוק מעניין אותה כקליפת השום. מבחינתה החוק זה, מבחינתה מתי שבא להם הם שומרים על החוק, מתי שלא בא להם הם לא שומרים על החוק, פעם הם מדברים גבוהה גבוהה על החוק, וכשהשלטון לא מתאים להם, או כשהמדיניות החוקית של הממשלה ושל הכנסת לא מתאימות להם, אז הם שוברים כל מוסכמה. ואנחנו רואים את זה גם בחיפה, אנחנו רואים את זה גם במקומות אחרים. בושה וכלימה. מה אפשר לעשות? שלטון החוק צריך למצות איתם את הדין. אתה יודע מה? בסופו של דבר מהם אני לא מצפה לכלום. אני כן מצפה, והאמת שגם שם אני כבר קצת הורדתי ציפיות, אבל אם שם עדיין אנחנו צריכים לדרוש ששלטון החוק במדינת ישראל יהיה חוק אחד לכולם, ולא שיהיו כלי שהם מעל החוק. תודה רבה, אריאל קלנר, הליכוד.